עם פוקועי קרינה, הנאיכלה, הלה, אין לינם. הם עשו קועי טרקרה, קנרינה, נקרא וונקה, אונטו אללה. קוטרה או קוטרה, כוסי לאיה טרקרה, קנרינה, נאימקה. דורסה קליינה, קליינה מויס, היי בלי פיילך אין מי הויס. עד קרוי פי וניר דת נח, אס אסה מל דיפ און די סלופ, אס מרל דת אין די הלדר דח. קרוי פי סחי סחי סבח, דוי סאצ'ה טייני ליטל מאוס, ליבינג סייפלי אין מי הויס. Out at night he'll softly creep when everyone is fast asleep, but always in the light of day he'll softly, softly creep.